יש איזשהו שיח של נזיפה. אם אתה מפחד, אז לא אכפת לך מספיק, וזה לא חשוב לך מספיק, ותיקח את עצמך בידיים ותעשה. זה בסדר גם אם אתם לא מצליחים לעשות. זה בסדר להרגיש תקוע, וזה בסדר לפחד, וזה בסדר שכרגע אתם לא מסוגלים לעשות את הצעד הזה. הרבה יותר חשוב מלעשות את הצעד הזה, הוא להיות בסדר ולקבל את החוויה של אני לא מסוגל לעשות את הצעד הזה. כי הרי מה יקרה בקצה? אנחנו תמיד נפגוש משהו מפחיד, אנחנו תמיד נפגוש משהו שאנחנו לא רוצים לעשות, או משהו שאנחנו רוצים לעשות אבל מרגישים שיש משהו פנימי בנו שלא נותן. אין בן אדם באמת שלא פוגש את זה. אז אם מלכתחילה התפיסה, הגישה שלנו אל הדבר הזה תהיה, כשזה מגיע, זה רע, ואני נלחם בזה, ואני מבקר את זה, אז זה בעצם, זה לא לקבל את עצמנו. זה לא לקבל את עצמנו כמו שאנחנו. כי אין בן אדם שלא פוגש אף פחד. אין בן אדם שאף פעם לא תקוע, ואין בן אדם שאף פעם לא תקוע, ואף פעם לא נותר חסר פתרונות אל מול התקיעות הזאת. זה משהו טבעי.